נשיא המדינה ראובן ריבלין. מכובדיי, הרמטכ"ל לשעבר חבר הכנסת בני גנץ, בתאריך ה-21 באוקטובר 2019, יום שני כ"ב בתשרי תש"פ, פנה אליי ראש הממשלה היוצא, חבר הכנסת בנימין נתניהו, והודיע לי כי לא עלה בידו להרכיב ממשלה. עם קבלת הודעתו, שבתי ופניתי לראשי הסיעות, והם לא הביעו רצון בפניי לשנות את עמדתם כפי שהובאה בזמן ההתייעצויות שנערכו בבית הנשיא. כזכור, במהלך ההתייעצויות שקיימתי עם הסיעות טרם הטלת מלאכת הרכבת הממשלה, הביעו 54 חברי כנסת תמיכה בחבר הכנסת בני גנץ כמי שעליו תוטל מלאכת הרכבת הממשלה. משכך, החלטתי היום לתת בידך, חבר הכנסת בני גנץ, את האפשרות להרכיב ממשלה. החוק נותן בידיך, אדוני, 28 ימים, החל ממחר, להרכבת ממשלה. זהו זמן קצר, ואלו ימים הרי גורל. גודל השעה וגודלם של האתגרים שלפנינו מחייבים להקים ממשלה בישראל, ממשלה לעם בישראל. על רקע תוצאות הבחירות והעובדה שאף אחד מחברי הכנסת לא זכה ל-61 ממליצים, עצם הטלת מלאכת הרכבת הממשלה על חבר כנסת אחד מבין שני המועמדים היא כשלעצמה איננה הפתרון. אין בהטלה זו כדי להוריד כהוא זה את האחריות המוטלת על שני המועמדים, כמו גם על כלל הסיעות כולן, לייצר את התנאים שבהם המבוי הסתום שאליו נקלענו ייפטר. חובה עלינו לזכור כי כל עוד לא ייפסקו הפסילות והחרמות של ציבורים שלמים בחברה הישראלית, כל עוד לא תהיה מוטיבציה לייצר בריתות חדשות בין המפלגות הגדולות או הקטנות, כל עוד לא יהיה רצון אמיתי להגיע להסכמות, להתפשר, לא תקום ממשלה. אדוני הרמטכ"ל לשעבר, חבר הכנסת בני גנץ, בפגישותיי איתך ועם חבר הכנסת בנימין נתניהו, שניכם ביחד איתי, הצעתי מתווה שמטרתו לסלול את הדרך לליכוד ולכחול לבן להקים ממשלת אחדות. המתווה שהצעתי איננו מושלם, אך הוא מבקש לסלול דרך להקמת ממשלה תוך התחשבות בתוצאות הבחירות וביחסי הכוחות בין המפלגות והגושים השונים. אזרחי ישראל, אני שב ואומר באופן ברור, ניתן להקים ממשלה. אין שום הצדקה לכפיית מערכת בחירות נוספת, שלישית במספר, בתוך שנה על הציבור הישראלי. אם תקום ממשלה, נכון, כולם ישלמו מחירים. אך אם לא תקום ממשלה כזאת, אזרחי ישראל הם אלו שישלמו את המחיר הגדול מכולם. המפתחות להרכבת ממשלה בישראל נמצאת כרגע בידי כל נבחרי הציבור מכלל המפלגות. אני פונה אליכם, נבחרי הציבור, אל תשחקו את אמון הציבור בדמוקרטיה הישראלית. בשמו של העם היקר הזה ולטובתם של אזרחי ישראל כולם, אני מאחל לך, אדוני המיועד, המועמד, הצלחה רבה. תודה רבה.
כבוד נשיא המדינה, מר ראובן ריבלין, אזרחי ישראל, אני מקבל היום את המנדט להרכבת הממשלה מידי כבוד הנשיא בהערכה גדולה. אני מקבל היום את הזכות להרכבת ממשלה מידי אזרחי ישראל בחרדת קודש. אני מביט לאחור בגאווה אל שורת המנהיגים הדגולים של עם ישראל אשר זכו למעמד זה, ומקבל בצניעות ובהרכנת ראש את האמון והאחריות. הבטחתי כי אקים ממשלת אחדות ליברלית, וכך יש בכוונתי לעשות. בממשלה שאותה אקים אשרת את כל אזרחי ישראל ואפעל לטובת כל אזרחי ישראל. אפעל בכדי להקים ממשלה מתפקדת, ממשלה שישראל כל כך זקוקה לה. ממשלה שתחזק את ישראל ותכין את צה"ל לכל אתגר. ממשלה שתחתור לשלום ותדע להכריע כל אויב. ממשלה שתקרב את הפריפריה למרכז. בכוונתי לעשות כל מאמץ בכדי להרכיב ממשלת פיוס לאומי שתאחה את הקרעים בין השבטים, אדוני הנשיא. ממשלה שתוביל את מדינת ישראל ואת העם היהודי כולו. אזרחי ישראל, לפני 8 חודשים הוקמה כחול לבן, סיעה שנבנתה מתוך השסע והקרע שנפערו בחברה הישראלית. מתוך תחושת האחריות העמוקה שלי ושל חבריי להנהגה, יאיר לפיד, משה בוגי יעלון וגבי אשכנזי, הנחנו כל שיקול אישי בצד, וביחד עם חברינו לסיעת כחול לבן התחייבנו להציב את ישראל לפני הכל. כבוד הנשיא, מכובדי, זו אינה סיסמה, זהו החזון שלי, זוהי המחויבות שלי, זו דרך החיים שלי מאז שהתגייסתי לצה"ל כחייל בספטמבר 1977 ועד שנתמניתי לתפקיד הרמטכ"ל ה-20 של צה"ל בשנת 2011. בערב של הקמת כחול לבן הצעתי את הדברים הבאים. במקום פלגנות, כך הצעתי, אנו מציעים אחדות. במקום קיצוניות, אנו מציעים ממלכתיות. במקום שיסוי, אנו מציעים פיוס לאומי. כחול לבן הוקמה כאוהל רחב שמייצג את החלקים השונים בחברה הישראלית. כחול לבן בעיניי היא הבית הפוליטי הנכון למשימה שעומדת כעת בפנינו, הקמת הממשלה. בבית הזה של כחול לבן, בבית הזה של נשיאי ישראל, במדינת ישראל, יש מקום לכל מרכיבי החברה הישראלית. לחרדים שהם חלק מהמארג הישראלי ועימם עלינו לשבת ולדבר כאחים. לצעירים שזה עתה סיימו את שירותם הצבאי ונפגשים לכוסית בפאב השכונתי בסופו של עוד יום עבודה. לחבריי מהציונות הדתית שנמצאים תמיד תחת האלונקה ונכונים לכל משימה לאומית. לאזרחים הערבים שזכאים לביטחון אישי ולחינוך ראוי לילדיהם. לאחינו הדרוזים שזכאים לשוויון ולא רק בצה"ל. לעמיתינו בני הקהילה הלהט"בית שזכאים לחיות פה חיים מאושרים ככל אחד אחר. בשעה הזו שאנו עומדים כאן, עיניהם של מיליוני אזרחים נשואות אלינו בציפייה להוציא את ישראל מהמשבר הפוליטי החמור בו אנו נמצאים, בדיוק כפי שאמרת, אדוני הנשיא. בשעה הזו שאנו עומדים כאן, מביטים בנו מפקדי וחיילי צה"ל בתקופה רגישה ומאתגרת. הם מצפים למנהיגות המרוכזת בשמירה, בביסוס ובטיפוח ביטחון ישראל, ולא באינטרסים מפלגתיים זניחים. בשעה זו עומדות משפחות הנעדרים ומצפות לבשורה. ובשעה הזו שאנו עומדים כאן, מביטים בנו המנהלים בתעשיות השונות ומצפים מאיתנו למנהיגות אשר תוציא את המשק מהשיתוק ההרסני אליו נכנסנו בעקבות מערכות בחירות בשנה זו.
בשעה הזו שאנו עומדים כאן, מביטים בנו מנהלי בתי החולים, המורים, החקלאים, מדעני העתיד. בשעה הזו עומדים כולם, עמך ישראל, ומצפים שנפעל ביושר ציבורי. כולם מצפים מאיתנו לשים סוף מוחלט לכאוס הפוליטי. כולם דורשים שנאפשר למדינה כולה לשוב בהדרגה לשגרת חיים נורמלית, מתפקדת, רגועה ובטוחה. מדינה שלמה מחכה כבר לנשום לרווחה. אדוני הנשיא, צפויים לנו ימים לא קלים. האויבים מבחוץ צופים בנו ומחכים לשעת כושר. הגירעון המעיק והצמיחה שנעצרה מחייבים אותנו, מחייבים אותי בקבלת החלטות קשות. קיבלתי החלטות קשות בעבר, קיבלתי החלטות קשות בשנה האחרונה. ואם וכאשר אדרש, אקבל החלטות קשות גם בימים הבאים. זהו תפקידו של מנהיג. זוהי תפקידה של מנהיגות. חבריי ואני ערוכים לכך. בבחירות האחרונות זכתה כחול לבן בראשותי במספר הקולות הגדול ביותר במדינה. הניצחון שלנו בבחירות מטיל עליי גם את האחריות הגדולה, כפי שאני מקבל אותה כעת, בניסיון להקים ממשלה חזקה ויציבה. בממשלת האחדות הליברלית שאותה אני מבקש להקים, יהיה מקום לכל מי שהאינטרס הלאומי עומד לנגד עיניו. יהיה במקום לכל מי שהוא פטריוט ישראלי. יהיה במקום לכל מי שקיומו של המדינה עומד תמיד לנגד עיניו. יהיה במקום לכולם, רק לא למי שרואה בגזענות את מורשתו, או למי שחלילה האלימות היא חלק מדרכו. אינני מתכוון לבזבז זמן על שיקולי אגו. אני לא מחפש רק שותפים פוליטיים, אלא שותפים לדרך של אמת, לעבודת צוות, למנהיגות אמיצה, ואפס ספינים ריקים וחלולים. מכובדיי, אינני בא מעשייה פוליטית, אלא מעשייה ביטחונית. לא גדלתי בערוגה מפלגתית כזו או אחרת, אלא במערכת הביטחון שבה אף אחד, כמו שאדוני הנשיא יודע, אף אחד לא בודק אם החייל שמסתער לידו הצביע ליכוד או כחול לבן, הצביע לישראל דמוקרטית או לאיחוד מפלגות הימין. אני מגיע למשימה הנוכחית בשמם של אלו שבחרו בי, אבל גם בשמם ועבורם של אלו שלא בחרו בי. אני רוצה לקום בבוקר, לשתות קפה, להתארגן בזריזות ולצאת לעבוד ולפעול עבור אזרחי ישראל. כבוד הנשיא, דווקא במעמד חשוב זה, ראוי להזהיר את מי שרואה לנגד עיניו רק את טובתו האישית. מי שינסה לגרור את ישראל לבחירות נוספות, יוקע ויזרק מהמערכת הפוליטית. מי שיעדיף את שיפור מצבו האישי בבחירות נוספות הרסניות, בפעם השלישית השנה, סופו להיעלם ולהיכחד מהמפה הפוליטית. אזרחי ישראל לא יסלחו למי שיעדיף את ענייניו האישיים על פני האינטרס הלאומי. החל מהיום, אדוני הנשיא, אפנה לראשי המפלגות במטרה לכונן ממשלת אחדות תחת קווי יסוד המוסכמים על רוב סיעות הכנסת. במסגרת הזו אזמין את כל הסיעות המרכיבות את הבית, אלה שיהיו בממשלה ואלו שלא יהיו בה, מתוך מטרה לשמוע את כל המצוקות והדאגות של כל אזרחי ישראל טרם גיבושם של קווי יסוד. בכוונתי לפנות קודם כל לליכוד, המפלגה השנייה בגודלה, ליושב ראש של הליכוד נתניהו, ולהציע לו להיות חלק מהממשלה הזאת. אני מבקש לנצל את ההזדמנות הערב בכדי לפנות לנתניהו ישירות. אנחנו מכירים שנים ארוכות. אני מכיר בזכויותיך הרבות וביותך פטריוט ישראלי. שלחת אותנו למבצעים רבים והובלנו ביחד פעילויות ביטחוניות רבות. אני מאחל לך לצאת זך ונקי מכל הנושאים המשפטיים שאיתם אתה מתמודד. לשנינו ברור כי תוצאות הבחירות והמצב המשפטי מחייבים שינוי. יחד איתך,
יחד עם האנשים הטובים הנוספים שנמצאים בליכוד, עלינו לנהוג באחריות ולקיים שיח ערכי, שיח מכבד. לא למעני, לא למענך, אלא למען אזרחי ישראל כולם שמייחלים להקמת ממשלה. כבוד הנשיא מר ריבלין, בהזדמנות זו אני מבקש לנצל את הבמה גם בכדי להודות לך באופן אישי, בשמי ובשם כל אזרחי ישראל, על עמידתך לאורך השנים האחרונות לצד מערכות האכיפת החוק ולמען ערך הממלכתיות שהיו לא פעם תחת מתקפה, ואתה גוננת וגוננת וגוננת. אני מתחייב שבמסגרת המאמצים הכבירים אותם נעשה בשבועות הקרובים, אמשיך ואשמור על שיח מכבד ועל הממלכתיות, על הערכים שכל כך חשובים לך, על אותם ערכים שחינכתי דורות של לוחמים ואשר להם חונכתי אני. כך גם תנהג הממשלה שנקים פה, כך אנהג גם אני, כדי שיהיה פה טוב, כדי שיהיה פה טוב לכולם. אזרחי ישראל, לפני 10 חודשים בלבד צעדתי את הצעד הראשון בחיי לתוך המערכת הפוליטית בכדי לחולל שינוי, בכדי להוביל שינוי בדרך שבה אנחנו מתייחסים אחד לשני, בכדי להבטיח שינוי באופן שבו המדינה דואגת לאזרחיה. זהו הרגע שלנו להביט קדימה. זהו הרגע שלנו לשים כל שיקול אחר בצד ולעשות את מה שנכון למען ישראל. זה הרגע לשים את ישראל לפני הכל. בעזרת השם, נעשה ונצליח. אני מודה לך על הטלת המנדט ואעשה את הכל בשביל לממש אותו. בהצלחה. תודה רבה. בהצלחה.